הנגיעת יד, פאול עצר, סימן לשופט, ואז השופט שרק לנגיעת יד. של סדריק. לא אוהבים את זה ביציעים של אוהדי הפועל ירושלים, את אנסה זה לא מעניין, ואנסה מנסה לשלוח את הכדור, זה כובש! אנסה הגיע לטדי, 1-0 גדול להפועל באר שבע, שער שכולו מבצע אישי של אנסה, הוא מוצא את החיבורים ומעלה את באר שבע ל-1-0. פיילה, תודח את הכדור. עכשיו עזריה. הולכים ימינה, הנה הביתה, איזה שער! אבישי כהן רוצה את הכדור ואומר לכולנו, מספר לכולנו מה הולך לקרות בקרוב עם הכדור מתחת לחולצה, עם האצבע בפה ועם הכדור ברשת, ושתיים אחת ענק לביתיו. פריידי, למרכז, שוב, וזה נכנס! פרדי פריידי עושה את זה בסנדי, עושה את זה נהדר עם פס חזק אל הצד הרחוק בניסיון השני שלו. מורה מגניע, מקבו בתוך הרחבה, מקבו מוציא רוחב, מקבו יקבל עוד הזדמנות, הכדור עולה, סטויאנוב מהאוויר, וסטויאנוב כובש בדקה 98! נסיונה אולי לוקחת איתה את קריית שמונה לליגה הלאומית. בדקה 98, יוני סטויאנוב מדהים ומפיל הלם בקריית שמונה. אוליץ' מחליק עם הראש, והנה הוואד יכול עכשיו לגמור את זה עם שער שוויון. הוואד, הוואד, הוואד! 2-2! בני סכנין חוזרת! מי היה מאמין? בעשרה שחקנים, מוחמד הוואד עם השער שמאמם את הפועל חיפה, והפועל חיפה צריכה לכעוס רק על עצמה, לא על אף אחד אחר.